איך תופסים דגים בכנרת. זה נשמע מאוד פשוט, אבל זה גם מורכב, ותכף תראו את זה, ואני חושב שזאת חוויה נחמדה בסך הכל. הספינה היא ספינה של חברת שיט כנרת. חברת שיט כנרת אחת מהענפים הראשונים של קיבוץ עין גב. קיבוץ עין גב חגג החודש 75 שנה. ביום שישי האחרון עשינו מסיבה לכלל החברים, 75 שנה לקח, ויש לזה הרבה משמעות. לפני 75 שנה חבורה של צעירים בשנת 37 הגיעה לארץ מאוסטריה והקימו את ביתם בשיטה של חומה ומגדל, היכן שנמצא כפר הנופש היום, איפה שכולכם נמצאים. אחרי שנתיים הם הבינו שהם עשו עסקה לא טובה, כי האדמה שם היא לא אדמה חקלאית טובה, ואז הם העתיקו את הנקודה למקום שבו נמצא היום הקיבוץ. חומה ומגדל הייתה שיטה שבשנות ה-30-40 הייתה שיטה להקמת יישובים כדי לעקוף את האיסור הבריטי להקמת יישובים מבנים חדשים, בעקבות כל מיני חוקים של הספר הלבן וכל הסיבות שהיו אז שלא רצו להגדיל את העלייה היהודית ואת ההתיישבות היהודית בארץ. וזאת הייתה אחת השיטות לעקוף את ההגבלה הזאת. מגייסים את כל תושבי האזור, עולים לנקודה מסוימת, בונים חומה, מציבים מגדל, היישוב קיים. יישוב קיים לא הורסים. זה המשך של החוק העות'מאני, שבית שיש לו גג לא מכריזים. זה היה החוק העות'מאני באותה תקופה, זה היה השיטה לעקוף את האיסורים בימי המלכת הבריטית. לכן קיבוץ עין גב הוקם פה בקדמת הכנרת. אז לא ידעו שלמעשה בעצם ההתיישבות פה הם קבעו את גבולה של מדינת ישראל. כיוון שבמלחמת העצמאות בשנת 48, כשהסתיימה המלחמה, ישבו לשיחות ברודוס על חלוקת הארץ, על היכן יעבור הגבול. וברודוס סוכם שהגבול במזרח הכנרת נעצר בעין גב. בעין גב הייתה נקודה קיימת. אז אם תסתכלו, תראו את הר סוסיתא, אני מצביע עליו עכשיו. הר סוסיתא היה תמיד בשליטת חברי עין גב. חברי עין גב ישבו על ההר. מהר סוסיתא, אם נלך בקו ישר עד השביל הלבן שמטפס למצוק, זה נקרא כרם עין גב, עד השפיץ הזה, ומהשפיץ אם תמדו בקו ישר עד לפרשת האקליפטוסים, זהו מקייד. זה היה גבול מדינת ישראל כפי שסיכמו עליו בשנת 48. היה עוד דבר קטן, איפה שנמצא היום, קיבוץ האון, כולכם עברתם שם, זה נקרא סמרה. וסמרה, על פי ההסכמים האלה, היה בשליטת סורית. לכן כדי ליצור רצף טריטוריאלי בין עין גב וצמח בארץ, החליפו את האדמות.